לא אחת שהיו מחלוקות או עניינים עקרוניים. דני היה איש שממנו שמענו דברי חוכמה, ולא אחת הוא פתר לא מעט בעיות שהיו בעבודת השם. בכל אותן שנים ארוכות ופוריות של עשייה עיתונאית בחזית התקשורת הישראלית, לחם דני מתוך יכולת התבטאות יוצאת דופן בעברית ובאנגלית למען חברה ישראלית רחומה יותר, שוויונית ונקייה משחיתות ציבורית ושלטונית. חוסר שוויון בפני החוק, משוא פנים והיעדר אנושיות היו לדני בלוך מצודות שבהן נאבק כל חייו, כאיש תקשורת שראה במקצוע עיתונות ייעוד ושליחות. את שניהם נשא בלב חפץ ובכישרון שרק מעטים זכו בו. לא מקרה הוא שאת שעות חייו האחרונות הקדיש דני בשיח עיתונאי ציבורי בעוול המתרחש לנגד עינינו כשילדים ישראלים מורחקים ממוסדות חינוך בשל צבע עורם, בעוד רשויות המדינה ניצבות חסרות אונים מנגד. לא רבים היו בכל ישראל שידעו לנצל את עוצמת התקשורת האלקטרונית למען מטרות נעלות באופן כה אינטליגנטי ולא אלים, כפי שעשה דני, זכרונו לברכה. אנחנו בכל ישראל תמיד ראינו בדני נכס יחיד במינו ואחד מעמודי התווך של השידור הציבורי, הראוי והברור שכל חברה דמוקרטית חייבת לשאוף אליו ולראות בו מופת. בזה אחר זה הסתלקו לעולמם בשנתיים האחרונות בקצב מהיר מדי לפעילי תקשורת, ועתה הגיע לצערנו תורו של חברנו היקר דני בלוך. דני היה, ללא ספק, זן תקשורתי ייחודי שיכול היה לשמש עוד מופת לאחרים, אבל רק מעטים הצליחו להשתוות אליו. הוא התייחס לעבודתו בתקשורת כאל שליחות ציבורית, עד לפרישתו לגמלאות מהעיתון וגם לאחר מכן, כאשר ערך והגיש בכל ישראל תוכנית דוקומנטרית עד יום האחרון. מותו הפתאומי של דני בחצר כל ישראל, רגעים לפני שהקליט תוכנית חדשה, היה אופייני לחייו, הוא נפל על משמרתו. מעולם הוא לא נטש את האידיאולוגיה הסוציאלית שלו, וגם כאשר התאכזב מאובדן הערכים ומעריקה לדרכים אחרות, הוא היה שלם עם עצמו ונאמן לדרכו. יש אנשים שקשה למצוא להם תחליף, דני בלוך היה אחד מהם, יהי זכרו ברוך. דני בלוך היה גם המורה שלי לכתבות, כמו של רבים וטובים בתקשורת. אני ראיתי בו דמות מופת של עיתונאי ואיש תרבות מן המעלה הראשונה. והטובים השתתפו פרופסורים מהאקדמיה ושועי הארץ, לצידם של אנשי מוזיקה וסתם אנשים מהשורה שמצא בהם עניין מיוחד. הם לא שאלו מה זה רשת א' ומה הרייטינג שלה, השם דני בלוך הספיק להם. לא אחת אמרו לי המפורסמים שבהם שהרעיון עם דני בלוך היה האינטליגנטי ביותר שהיה להם בתקשורת. דני בלוך נתן יחס הוגן למרואיינים משמאל ומימין, דתיים וחילונים, תושבי מרכז ופריפריה, ללא שום קשר להשקפתו האישית. וזה לא היה רק בשידור, כך הוא היה גם בחיים. כשהיה מגיע בימי שישי בבוקר לרדיו ובהרצל אנשי הביטחון בשער, במנהלה, במזנון, בטכנאים, בתקליטייה, הוא ידע להגיד לכל אחד את המילה המתאימה בזמן הנכון. ועוד דבר אחד אני רוצה לספר, הדבר הראשון שדני היה עושה עם סיום התוכנית, לפני כל דבר אחר, הוא היה מתקשר לרעייתו היקרה לפיליס. בשנים שהתוכנית הייתה עדיין בשידור חי, כדי לשמוע מה דעתה על התוכנית, ובשנים שהתוכנית הוחלטה בבוקר, כדי לספר לה איך היה. דני בלוך היה אוצר בלום של אינפורמציה עלומה מתולדות המדינה ומנהיגי בעבר. פעם כשדיברתי איתו על האפשרות להעלות את הדברים על הכתב, הוא אמר שהוא לא יכול לעשות את זה בעצמו כי הוא לא אובייקטיבי. היו עוד הרבה תוכניות שנגדעו באחד. דני בלוך יחסר לנו ברדיו מאוד מאוד. הוא יחסר למאזינים שלו בתל אביב ובעפולה, בקיבוצים ובהתנחלויות שלא מפספסים אף תוכנית. הוא יחסר לתקשורת שלא משופעת באנשים בעלי יושרה, אינטליגנציה ורוחב לב.